עכשיו אנחנו עם עותק נדיר של אגדה צבאית מיוחדת ליום העצמאות, שנכתבה קצת אחרי קום המדינה. בן גוריון הורה על שריפת כל העותקים, אך זיו ציון כתבנו הציץ בעותק שנמצא בארכיון של אספן האגדות מקיבוץ משמר העמק. הכל התחיל בעצם משר החינוך דאז, בן ציון דינור, שעלה לו רעיון ליצור לחיילי צה"ל סדר ליום העצמאות. חג העצמאות מעולם לא היה מקור דינמי כל כך למאבקים בין דת למדינה. החג הישראלי החדש ניסה להפוך עצמו ליהודי, ובצהל הגדילו לעשות וכתבו אגדה מיוחדת לליל העצמאות. האגדה בנויה גם בכותרות שדומות מאוד לסדר הפסח. היא קרויה מקראי חג. לא אגדה ליום העצמאות, אלא מקראי חג. בעקבות פרסום האגדה נוצרה סערה במדינה החדשה. שומו שמיים זעקו הדתיים, האם מישהו מנסה לכתוב את התנ"ך מחדש, הם חששו. ראש הממשלה בן גוריון החליט להורות על השמדת כל העותקים. לאחר גניזת האגדה בעצם הייתה תקופה שקטה, אבל הנושא לא שקט. בן ציון דינור המשיך לשאוף לאותו רעיון ש... הוא יזם, כן לעשות סדר ליום עצמאות לחיילי צה"ל וגם למשפחות בארץ, לסדר ליום העצמאות. אז מה הכניס את הציבור הדתי באגדת יום העצמאות? לדברי האספן וההיסטוריון אבירם פז, השימוש באגדת הפסח כבמה ליום העצמאות היא זו שהכניסה את הציבור הדתי. לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף ולא על ידי שליח היכנו את האויב ויכולנו לו, כי אם על ידי צבא הגנה על ישראל, לא על ידי הקדוש ברוך הוא, אלא על ידי צבא הגנה על ישראל, היד החזקה של צה"ל. זה מה שהכעיס את הגופים הדתיים. מאז הניסיון הראשון בגיבוש האגדה ליום העצמאות, נעשו במשך העשורים עשרות ניסיונות להחדרת מאות נוסחים של אגדות חדשות ליום העצמאות. הנוסח האחרון שגם הוא נפסל על הסף, ראה אור בשנת 1973, ממש לפני תחילת מלחמת יום הכיפורים.